אשקלון. ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. אני רוצה להודות תודה גדולה מהלב שלי לרועי המתוק ולמשפחה שככה הזמינו אותנו לשיעור הזה כאן באשקלון, שבעזרת השם התבקשתי לדבר על נושא מסוים ואני גם מדבר על זה, אבל אני רוצה להגיד דבר אחד קטן. אני אומר את זה גם בשיעורים האחרונים, אמרתי את זה. כל היהדות כולה מושתתת על המידה הזו. ושאני אומר כל היהדות, זה אומר בין אחים, בין איש ואישה, בין הורים וילדים, בין כולם. אם אין את זה, אי אפשר לשרוד. אם אין את זה, אי אפשר להתקיים. אם נעמוד על שלנו, לא נגיע לשום מקום בחיים שלנו. כתוב בתורה, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה מוכן לוותר, אני מוכן לוותר לך. למה זה כזה גדול אצל הקדוש ברוך הוא? כי הקדוש ברוך הוא יודע שאם נעמוד על שלנו, כל מה שבנינו מתרסק. בנית את הזוגיות הכי טובה עם אשתך. ואם אתה או אחד ממכם תהיו לא ותרנים, כל מה שבניתם גם 20 שנה, יתרסק לכם בחמש שניות. מידת הוותרנות היא המידה שעליה כל היהדות מושתתת. מאיפה אני יודע את זה? הגמרא אומרת שהייתה שנת בצורת. ושנת בצורת, אני לא רוצה להרחיב לכם פה תיאורים מזוויים, אבל שנת בצורת זה אומר שאם אין מים, אין כלום. זה לא כמו היום, שישיות, כמה שעות אין מים. היום כמה שעות יש לך הפסקת מים, אתה משתגע. אבל שאין מים זה אומר שאין איך לעשות אוכל, זה אומר שאי אפשר להתקלח, זה אומר שאי אפשר שום דבר. שנת בצורת זה שנה שבה אנשים מתים מהצער, מהרעב. זה טירוף. ואומרת הגמרא, עלה רבי אליעזר והכריז על צום. אמר, רבותיי, כנראה שאנחנו פגומים במשהו. בוא נעשה צום, בוא ניקח תענית על עצמנו, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יפתח לו את הברזים משמיים, ויהיה לנו מים. למה שמיים נקראים שמיים? כי שם יש מים, שם מים. לכן זה נקרא שמיים. ואם אתה רוצה שמשהו יגיע ויפתח משמיים, בוא נזעק לשמיים, נעשה פה איזה פעולה בארץ. אומרת הגמרא, עלה רבי אליעזר הגדול ואמר, שעכשיו ברגע זה אנחנו נהיה בתפילה ורננה ותפילות לקדוש ברוך הוא. והוציא 24 רננות, התחיל בוכה ושר ומתפלל ואומר, ריבונו של עולם, תביא לנו גשם. אם לא, אנחנו פה מתים. ילדים רוצים לאכול, אין להם. אנשים רוצים להתקלח, לשטוף את עצמם, אין להם. כלום, אין מים. אומרת הגמרא, עלה אחריו רבי עקיבא כי לא צלח. התפילות של רבי אליעזר לא צלחו. מי עלה? רבי עקיבא. אומרת הגמרא, עלה רבי עקיבא. מי זה הרבי עקיבא? התלמיד של רבי אליעזר הגדול. עלה רבי עקיבא ואמר שתי שורות. אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. אבינו מלכנו, רחם עלינו. אומרת הגמרא, וירדו גשמי ברכה. ופה נשאלת שאלה. עם כל השמחה יש איזו מבוכה. הרב שלך אומר 24 רננות. הרב של כל הרבנים, כל התלמוד יוצא מרבי עקיבא, כן, רבי עקיבא נעשה משניות וכו'. רבי עקיבא שמקבל את התורה שבעל פה, הרב שלו זה רבי אליעזר. רבי אליעזר 24 רננות לא נענה. התלמיד שלו, רבי עקיבא, אומר שתי משפטים ויורדים גשמי ברכה. אתה יודע איזה פדיחה זה לרב? הרב לא צלח, התלמיד שלו כן? אומרת הגמרא, מה רבי עקיבא כבר עשה שהוא צלח והרב שלו לא?
אומרת הגמרא, לא מפני שהיה גדול ממנו, אלא מפני שרבי עקיבא היה מעביר על מידותיו. היה מעביר על המידות שלו. רבי עקיבא היה יכול לעמוד על שלו כי הוא צודק, אבל היה יודע, אני מוריד את הראש הזו ואני מוותר. אתם יודעים למה גבר שמתפלל שלוש תפילות ביום, הוא מוריד את הראש בפני המלך בסוף התפילה, ולוקח שלושה צעדים אחורה, מוריד את הראש שמאלה, ימינה. אתם יודעים שעד אותו רגע שהוא לא הגיע לעושה שלום, הוא עמד במקום שלו במשך כל התפילה, הוא לא זז. אבל כשהוא עושה שלום והוא השתחרר מהתפילת העמידה ה-18, יש תנאי להשתחרר, וזה קודם כל להביט למטה ולהסתכל אחורה, ואז להגיד, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, מפה אני לומד אתכם יסוד לכל החיים. אם אתה תישאר במקום שלך, אי אפשר לעשות שלום. אם חס שלום תתקדם קדימה, רואי, אי אפשר לעשות שלום. רק אם תוריד את הראש ותתחיל ללכת אחורה, אפשר עכשיו להתחיל לעשות עושה שלום. בחיים שעושות שלום, צריך לדעת להסתכל למטה וללכת אחורה. אמרתי את זה בהרבה שיעורים שלי. למה נשים לא טובלות במקווה שהוא עמוק ממה שאתם טובלות בו, שהוא לא עמוק? הוא צריך להכיל 40 שעה, אבל אין לו עומק. זאת אומרת, אישה יכולה לעמוד במקווה, וכמעט, כמעט, כמעט יותר, פחות מחצי גוף בחוץ. בוא נגיד שאיזה שליש גוף, או לפעמים פעמים, תלוי באיזה מקווה, הגוף של האישה בחוץ. זאת אומרת, היא עומדת בתוך המקווה, והיא עדיין לא תבולה, היא עדיין לא תאורה, למרות שהיא בתוך המקווה. למה? כי לקדוש ברוך הוא יש תנאי לנשים. הגעת למקווה, הכנת עצמך למקווה, חיכית למקווה, את כבר בתוך המים של המקווה, אבל את עדיין לא קשרה לבעלך. למה? יש תנאי להיות קשרה לבעלך. וזה לא רק להגיע למקווה, זה לדעת להתכופף. ובמקווה הן חייבות להתכופף. כי רק כשהן מתכופפות, כל גופם בתוך המים. ורק כשכל הגוף, כל הגוף בתוך המים, אז התאורה. אומר הקדוש ברוך הוא, את רוצה להיות תאורה לבעלך? לא רק מבחינת הנגיעה, גם מבחינת אישה, גם מבחינת שלום בית. תלמדי להתכופף. שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מצווה ונתן לנו גם איך לעשות ולקיים אותה על פי ההלכה, זה לא סתם כי שיימם לו. זה כדי לרמוז לנו בכל הלכה והלכה והלכה ומעשה את מה שהוא רוצה שנלמד מזה. אנחנו את המזוזה שמים בצורה ישרה, כי אנחנו אמורים להיות ישרים, זה נקרא ישראל. ישראל אותיות ישר אל. ויש את הספרדים ששמים את המזוזה קצת בצורה לכיוון נוטט הבית, לתוך הבית. למה? לרמוז לך שאתה מגיע הביתה, אל תעמוד זקוף, אלא תדע קצת להתכופף. זקוף יכולת להיות בחוץ. כשאתה נכנס הביתה, תוריד קצת את הראש. תתכופף טיפה. כי עכשיו אתה נכנס למקום ששם צריך להיות מקופף, וטרן, כי אם לא תוותר, אתם תוותרו את עצמכם. ושנינו יודעים שההבדל בין וטרנות למבוטר זה וטרן הוא משלים, מבוטר הוא חותך. ועדיף להיות מבטר מאשר להיות מבוטר. אז עם זה רציתי ככה להתחיל את השיעור שלי בהקדמה החשובה, בכמעט 10 דקות הראשונות שאמרתי שאני אחלק את השיעור הזה ל4-5 חלקים. היה חשוב לי קודם כל לתת את ההקדמה הזאת מהגמרא על רבי אליעזר, על מידת הוותרנות, על עוצמת הוותרנות, כדי שנדע כולנו שלוותרנות יש כוח מאוד מאוד גדול, והיא בעצם היסוד ושורש כל היהדות כולה. אשקלון, אני רוצה שתדעו משהו.
לא קל להיות ותרן. לא קל לוותר. קל לדבר, קל לדרוש. יפים הסיפורים שיש לנו. יפים מאוד המקרים שאני יכול לספר לכם, ויש לא מעט על סיפורי מעשיות על ותרנות. אבל כשאתה מגיע לרגע שזה עכשיו על הבשר שלך, לא פשוט לוותר. אני רוצה שנייה אחת בחלק הזה להפשיט לנו את הוותרנות. זאת אומרת, איך אני יכול להיות ותרן בלי להתאמץ יותר מדי? זאת אומרת שאני לא צריך עכשיו להגיד לעצמי, וואלה רונן, תשמע, זה קשה לי. זה קשה לכולם. אם יש אחד שנועד עם מידת הוותרנות אשרה, ואני מקנה בו, בסדר? אבל איך אני יכול להגיע למצב שעכשיו אני, שאני... אולי אני כן ותרן, אבל יש דברים שאתה אומר, וואלה, על זה אני לא מוותר. זה קשה לי לוותר. פה קשה לי לוותר. לא, אני ותרן, אני יכול לוותר, אבל פה קשה לי. פה אני כבר לא מוכן. איך בכל זאת אני יכול להגיע לדרגה בכלילות, שאני גם על הקשה לי יכול לוותר? איך? על זה עונה לנו אחד מרבותינו הקדושים שיש בכל היהדות כולה, ואין ביהדות לא קדושים. אבל רבי נחמן הקדוש אומר פלא אדיר. אומר, תראה, קל יהיה לך לוותר אם תלמד ותלמד את עצמך כלל ביהדות. מה הכלל? שכל מה שקורה עכשיו בעולם וקורה לך ומולך, כל מה שקורה איתך, לא משנה מה הקדים לו, לא משנה מה גרם לו, עצם העובדה שזה כבר קרה, זה קרה מאיתו התברך. אתה אשם, אתה לא אשם, בגללך, לא בגללך, זה לא הישו, זה לא הנקודה. למה זה קרה לי? הבאתי את זה על עצמי. לא, זה כבר חשבונות, נשאיר אותם לאחר כך. עצם העובדה, זה קרה לי, אני כבר כאן, זה כבר נעשה, זה מת השם. הכל מת השם. נכשלתי בגללי, נכון. עצם העובדה שבסוף נכשלתי, אני מכיר אנשים שעושים שטויות ולא נכשלים. אני עשיתי שטות ונכשלתי. עצם זה שבסוף התוצאה היא כזו, הקדוש ברוך הוא קבע שזו התוצאה. כמה אנשים עשו רע ויצא מזה טוב, כמה אנשים עשו טוב ויצא מזה רע. התוצאה הקדוש ברוך הוא, ההשתדלות היא שלנו. אני משתדל, לא בטוח שאני אצליח. כמה גאונים אין להם מה לאכול, וכמה טיפשים יש להם שפע של אוכל שנזרק לפח. כמה אנשים אין להם טיפת שכל, אבל יש להם טונה של מזל. לא חסר. ומפה אומר רבי נחמן, פה תלמד כלל. זה קרה, בסופו של דבר, זה מת השם. ואם זה מת השם, ואתה לא ותרן, אז אתה לא מאמין שזה מת השם. ואם אתה לא מאמין שזה מת השם, אז בעצם איבדת את הקדוש ברוך הוא. ואת זה דוד המלך לא היה מוכן לאבד. שבי בן גירה מקלל אותו. כולם רוצים לרצוח אותו. אתה פגעת במלך. כבוד המלך, מי שבייש את המלך, צריך מיטה, חייב מיטה הזה. אומר דוד המלך, כן, אבל משהו פתח את הפה עליי. אז הוא יישר לו. כי מגלגלים חובה על ידי חייב, וזכות על ידי זכאי. הוא חייב איזה חוב להשם. אז הקדוש ברוך הוא אמר, טוב, הוא כבר חייב, אני אפיל עליו עוד איזה חוב. אם לא, מישהו אחר היה עושה את זה. או שהקדוש ברוך הוא איכשהו היה משפיל אותי בדרך אחרת. אז זה לא הוא השפיל אותי, זה הוא השפיל אותי. מה, אתה מוכל לו? ברור שאני מוכל לו. למה? לא, אני יודע שהוא עכשיו לא בסדר. הוא 100% לא בסדר. אבל הוא, זה בגלל שהוא קבע שהוא יגיד את מה שהוא אמר לי. אז אתה מוותר לו? כן, שיהיה בריא. אתם יודעים מה יצא משמעון בן גרא? מי שהציל את כל העם היהודי. מרדכי היהודי. אם הוא היה הורג אותו, אולי יוצא מרדכי שהושיע את ישראל. אומרת הגמרא, מה, דוד ראה את זה ברוח הקודש? יש אומרים שכן. אבל הוא ראה יותר מזה את הפסוק. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו ומכסים לו כל פשעיו. מעבר לזה שאתה אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, אני מוותר כי זה הכל ממך, אבא, אני מוותר כי הכל משלך, מעבר לזה שאתה קונה את ה...
אמון בהשם, ואתה אומר לשם אבא, אני מאמין בך, אתה גם מקל על החיים שלך. כי אדם שלא מוותר, הוא גומר את עצמו. אדם שלא ותרן, הוא הורג את עצמו. קשה לאדם לחיות עם זה, שקשה לו לוותר למישהו. קשה לו לסלוח. יש דברים שאני מסכים, קשה מאוד לסלוח עליהם. אני אגיד לכם משהו אחד, ששווה את ליבי, אבל לא יודע איך הם עמדו בזה, וזה לא יהודים, זה גויים. אני לא יודע, אולי חלקכם ראה את הסרטון, אולי חלקכם לא ראה, אני לא יודע. אבל גוי הגיע לבית משפט, הוא ואשתו. ובמשפט הזה, זה המשפט על הרצח של הבן שלהם. היה בחור אחד שרצח את הבן שלהם. רצח את הבן שלהם, הכוונה, הוא נסע בשכרות, נהג אותו איש, והבן ישב ליד הנהג, והרכב עשה תאונה קטלנית. הנהג יצא פציעות קלות, הבן של אותם הורים נהרג בתאונת דרכים. רצו עליו 30 ומשהו שנה, גם על נהיגה בשכרות, גם על רצח על חוסר, לא יודע, שם היה משפט. כולם חיכו לגזר דין, כולם היו בעד לתת לו עונש, אפילו עונש מוות. לקח ילד. למה? כי נהג שיכור. הגיעו הורים, גויים, אני לא זוכר, קתולים או משהו כזה, נוצרים. עמדו מול השופט ואמרו לכבוד השופט, כבוד השופט, תראה. המשפט הזה איכשהו לא הסתיים, הוא בסוף הסתיים. אבל מה שלא תהיה התוצאה שלו, הבן שלנו לא יחזור. לפחות שהבן שלהם יחזור הביתה. הבחור שלהם, הבן שלהם, לא עשה את זה בכוונה. הוא לא התכוון לזה. הוא לא תכנן את זה. הוא לא רצה את זה. נכון, זה חוסר אחריות. נכון, זה נהיגה בשכרות. נכון, כל מה שתגיד נכון. אבל בן אחד, יש כבר הורים שכולים. לא צריך עוד הורים שכולים. לא צריך עוד הורים שחיים מתים כמונו. תשחרר אותו. תשחרר אותו לא בשבילו, תשחרר אותו בשביל ההורים האלה. השופט עמד היה בהלם. הוא לא האמין שזוג הורים, שכל הורי רוצה את הצדק. איך אנחנו שומעים בתי משפט? אנחנו עושים צדק, הוא עוזר, תוציא את הצדק, תעשה צדק, שיהיה 30 שנה, שירקב בכלא. באו פה זוג נוצרים. ואמרו את הפסוק הסופי, אחרי שהוא אמר, אתם אמיתיים, זה אמיתי, זה רציני, אמרו, כן. יש one God, יש אלוהים אחד. יש מחליט אחד, יש נותן אחד, ויש יש אחד מי שלוקח ויש מי שנותן. משפטים של היהדות, של המקור. השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. אנחנו לא כעסים. אם צריך לקעוס, כבר צריך לקעוס על זה שלקח אותו. ואנחנו עליו לא כועסים, כי הוא נתן לנו אותו. אז גם לתקופה שהוא היה כאן 23-24 שנה, תודה רבה. אנחנו כבר בלי ילד, למה שגם הם יהיו בלי ילד? התחננו לשופט. אני לא זוכר איך נגמר המשפט. אבל זה מעיד על... אני לא משנה איזה בן אדם אתה, מאיזה עדה ומאיזה דת אתה. אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, באלוהים שלך באמת, אתה צריך לדעת שהכל ממנו. אתמול באו לי אמא ובת בהרצליה. תחל לשמוע. אתה לא תאמין, רואי חיים שלי, אתה לא תאמין איזה... הבת מראש אמרה לי, זה בטח יצחיק אותך, אתה בטח תלעג לזה, אתה בטח תצחק על זה, זה בטח יצחיק אותך, אבל אני חייבת שתעזור לאמא שלי, מה קרה? אמא שלי אתמול קברה בן 13, אמרתי לה, מה בן 13, מה קברה? אמרה לי, כן, את הכלב שלה. אז אני לא צחקתי קודם כל, כי אני יודע... שלצערי היום כלבים יותר נאמנים מבני אדם. לכלב תיתן פעם אחת והוא ישמור עליך כל החיים. לבן אדם תיתן כל החיים והוא בפעם אחת יעזוב אותך ויבגוד בך. אז לא צחקתי. שנית, שאתה מחובר למשהו, אפילו משהו גשמי, קשה לך להתפטר ממנו. על אחת כמה וכמה שהוא נפש, וכלב הוא נפש. אתה מחובר אליו, הוא מחובר אליך, אתה חי איתו, אתה מאכיל אותו. ברגע שאתה נותן למישהו משהו משלך, אתה מתחבר אליו.
הרי למה החיבור של אבא לבן יותר גדול משל בן לאבא? למה? לאיזה בן יותר קשה לאבד אבא? לבן שנתן לאבא. לבן שלא נתן כלום לאבא שלו, קל לאבד אותו. לכן להורים יותר קשה לאבד ילדים מאשר ילדים קשה לאבד הורים. כי הורי כל החיים נתן משלו לילד. הוא כל החיים הוציא משלו, את הדם שלו, את הכסף שלו, את הזמן שלו, את הבריאות שלו, את החינוך שלו, את הדיבור שלו, את הטיול, הוציא. אז שאתה מוציא על מישהו, אתה כאילו משקיע בו. ואז שההשקעה הזאת נופלת, בא לך למות. ילד לא משקיע באבא, לכן שאבא נופל ומת, לא בא לו למות. הוא אחרי שבוע כבר מחייך, עוזר לחיות אחרי חודש, והוא כבר השתבח שמחה לעד, הוא לא... כאילו לא היה אבא בעולם. אז ברגע שאתה מתחבר למשהו גשמי, ובטח של ילד או נפש או כלב או חתולה שיהיה, אז קשה לאבד. אז אמרתי, אותי זה לא מצחיק. זה לא מצחיק אותי, אבל באמת מה, והיא אמרה שהקושי שלה יותר גדול מזה שאיבדה אותו, והיא איבדה היא שהיא ראתה שהוא היה קצת לא מרגיש טוב הכלב, והיא הלכה לווטרינר מאוחר מדי, שמה אותו לפני שם, לא יודע, משהו כזה, היא מרגישה שהיא לא הייתה מספיק אחראית. אז אני אמרתי, תראי, בסופו של דבר, את צריכה להבין דבר אחד. בין לכלב, בין ללטאה, בין לבן אדם, הכל כתוב לנו. מאיפה אני יודע? אדם הראשון עשה עבירה, מחיי נצח הורידו לו לאלף, מאלף הוא ביקש תיקון לעבירה שלו, הפרישו לו מהאלף שנה, 70 שנה, לקחו לו. הוא חי 930. מי לקח את ה-70 שנה? דוד המלך. איך יודעים? אותיות אדם, זה אדם, דוד, משיח. זאת אומרת, דוד מתקן את אדם, ומדוד יוצא מלך המשיח, שנאמר משיח בן דוד. אז דוד המלך שנולד לעולם, לא משנה מה היה עושה, עבירות או מצוות, כמה זמן הוא היה צריך לחיות? 70 שנה. זאת אומרת שהחיים של האדם מכתוב. זאת אומרת, אני לא משנה מה עשיתי ואיפה אני אעשה. בסופו של דבר, גם דוד המלך ששאל את השם, מתי אני אמות? אמר לו, השם לא יכול להגיד לך, טוב תגיד לי יום. אמר לו, אי אפשר להגיד לך, קצים לא מחשבים ואסור להגיד. לא מתי יהיה קץ הימים ולא מתי יהיה קץ החיים. אמר לו, טוב תן לי יום אבא, תעשה עמדי חסד. אמר לו, בשבת תיפטר. מה עשה דוד המלך כל שבת? כל שבת הכניס אותה לפני זמנה, וכל שבת הוציא אותה אחרי זמנה, וכל השבת למד תורה, כי ידע שבזמן לימוד תורה לא יכול לקרות לי שום דבר, וכשיצאה השבת והוא נשאר חי, עשה סעודה שנקראת היום סעודת דוד מלכה משיחה, סעודה רביעית. סעודה שדוד שמח שבשבת הוא לא הלך, אז הוא עשה סעודה רביעית. לכן עושים סעודה רביעית, זה מצווה גדולה ביהדות, ערך גדול, פעם דיברתי על זה בארוכות, משהו כמו שיעור שעה ורבע. מה זה סעודה רביעית? באמת, אולי צריך לעשות את זה מצולם, לא חושב שזה היה מצולם. מה זה סעודה רביעית? כמה, זה עניין גדול, לא תמיד אתה יכול לקיים את זה, לא תמיד יש לך את האפשרות, לא תמיד יש לך גם את הזמן, אבל כמה זה דבר גדול סעודה רביעית? בעיני דוד זה היה כל מוצא שבת סעודה רביעית. הוא היה לו סיבה, גם לנו יש, אבל נלמד את זה בהרחבה. בסוף מה קרה? דוד נפטר בשבת, בגיל 70. איך? הוא שמע רעש בחוץ. לא הבין את הרעש. כשהוא יצא לבדוק מה מקור הרעש, הוא נפל במדרגה ועל הראש ונפל. זאת אומרת, לא משנה מה היה קורה, אם נכתב לך, נכתב לך. זה מה שאמרתי להם אתמול. לכלב שלכם נכתב, אז תיקחו את זה ביותר קל, אתם לא אשמים. מה אנחנו לומדים מכאן שוב? שהכל בסופו של דבר תלוי באמונה. אם אני מאמין שהכל מת השם, אז הכל מת השם. ואם אני מאמין שיש דברים שהם לא ביד השם, אז לא הכל מת השם. אז שאתה אומר שמה ישראל השם אלוקנו השם, אל תגיד אחד. כי אם אתה מאמין שגם הוא השם וגם הוא עשה, או גם לא יש חלק ולי יש חלק ולהם יש חלק, אז זה כבר לא השם אחד, זה כבר השם כמה. לכן צריך לדעת, אם אתה מאמין אמיתי, כדי להגיע למידת הוותרנות ביותר כלילות, להיות ותרן, שיהיה לך יותר קל להיות ותרן, דבר אחד קבל לעצמך לדעת, השם אחד הוא שמו אחד. שמה ישראל השם אלוקנו? השם אחד. ואם הוא אחד, הוא לא יכול לעשות לי רע, אם לא מגיע לי הרע. ואם לא השם שלח אותו, הוא נתן לו את החובה הזאת, ואת המשפט,
לעשות לי רע. כי השם רוצה להניש אותו, והוא לא יכול להניש אותו אם הוא לא יעשה רע. עכשיו הוא חייב. אז השם מה עושה? אומר, זה חייב, אני צריך להניש אותו. אני לא יכול להניש אם אין סיבה. אז אני אתן לו לעשות רע, ואז יהיה לי סיבה ואני אניש אותו. וזה שמגיע לו שיעשו לו רע, זה מי ש... זה הפעם, הדעת שלנו קטנה להבין איך אנחנו פה בובות על חוטים. בובות על חוטים. אז לדעת דבר אחד. קשה לוותר, קשה לסלוח, יש דברים שבלתי אפשרי לפעמים, אבל אם נדע שהכל מאיתו יתברך, ואם נדע שהוותרנות חייבת להגיע, כי בסופו של דבר, נכון, עשית לי רע, אבל זה לא אתה, זה השם קבע. זה שאתה עשית לי, אני מוותר, אני סולח לך, מה שכן, אני לא אתן לך פעם שנייה לפגוע בי. איך אמרתי אתמול בשיעור? אם נתנו לך סתירה, פעם אחת, ולא היה מגיע לך, והיה לך כואב, וכאב לך הסתירה שנתנו לך, ונתנו לך ולא מגיע לך, שיתבייש זה שנתן לך. כי לא מגיע לך. והוא נתן לך, שיתבייש. אבל אם לאותו אחד נתת פעם שנייה לתת לך סתירה, והוא סתר לך, ולא מגיע לך, והוא סתר לך, כי נתת לו שוב לתת לך סתירה, הפעם תתבייש אתה. פעם ראשונה שהתבייש זה שנתן. פעם שנייה תתבייש אתה שנתת לו לתת לך סתירה פעם שנייה. זה כבר בעיה שלך. אז צריך לדעת לוותר למי שנתן. אבל לא תודה את הלכי השנייה. לכן, מאוד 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 היה חשוב לי לגעת גם בנקודה הזאת. שלום צדיק שלי. אחרי שקצת עברנו על מידת הוותרנות ודיברנו פה בכמה חלקים על המידה הזאת, אני רוצה קצת להגיע שנייה אחת על ותרנות שקשורה לבני זוג. אחרי שדיברנו וקצת הבנו, אני אתן לכם בשלוש דקות האלה, אם יש לכם שאלות לגבי מידת הוותרנות, כל שאלה שיש לכם איזה ספק או אי הבנה או לא הבנתם, או שלא חידדתי מספיק, כי אני עכשיו שנייה אחת הולך ל... עוד חלק ועוד שלב, מתוך הוותרנות שמדבר נטו, נטו, נטו על זוגיות, על זוגות, מה שקשור לשלום בית. אני רוצה לדעת, יש פה מישהו שרוצה לשאול שאלה על הוותרנות שדיברנו בחצי שעה הראשונה של השיעור? אבא, הבנת הכל חיים שלי? כן, כפרה לך שתמיד תחי החרוב שלי. שכל שוטרי משטרת ישראל, כל חיילה... כל אנשי הביטחון, השם יחזיר אתכם הביתה לשלום. שמחים, בריאים, בנפש ובגוף, אמן. אז אין שאלות? אפשר להתקדם. קהל קדוש, אמרתי ואני אומר את זה גם כאן. אני אומר לכם את זה כאן, קבל עם ועדה, במדרש ידוע, שהוא בעצם תחילת החלק שלי על זה שמדבר על זוגיות, על ותרנות בזוגיות. היה זוג. הזוג הזה נקרא גאווה ואהבה. והזוג הזה נסע לאיזה אי. ובאי הזה הם הכירו כל מיני אנשים שנקראים ענווה, ותרנות, אכזריות, רחמנות. כל השמות של המידות היו באי אחד. אבל הזוג הזה, הם היו זוג שנקרא אהבה וגאווה. ויום אחד, אזעקה. האזעקה הזאת מבשרת על צונאמי, והם באי. הגאווה והאהבה, מה עושים? האהבה אומרת, חייב להביא איזה סירה לעלות עליה ולעוף מכאן. הגאווה, לא, אם נעוף זה יפגע בנו, וזה, התחילו ויכוחים. אבל האהבה אומרת, לא, אנחנו נלך לצד ההוא, לא לצד ההוא דווקא, אנחנו שם מסרו איזה, התחיל ויכוח. טוב, האהבה אומרת, אני יודעת שאני צודקת, מה אני אעשה? נבנה את הסירה, נביא את הסירה. מהר, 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 לקחה איזה משהו וזה וזה וזה, עשתה כמה קומבינות עם איזה סירה שהייתה שם וזה, העלתה את כולם לסירה, גאווה עומדת, אומרת, מה אמרתי לך? שלא, נכון? לא, אבל תראה איזה לא... אבל אמרתי לך שלא. אבל חיים שלי, אני אוהבת אותך, בוא תעלה. לא.
הגאווה לא עולה. טוב, מה עשתה אהבה? כל אלה שהיו בסירה, האכזריות, הרחמנות, כל המידות, מה אמרו לאהבה? טוב, תקשיב, אנחנו כולם בואי נשות. טוב, אמרה לה גאווה, אמר לה, לא עולה. אני עומד על שלי, אני גבר, אני. טוב, מה עשתה אהבה? התחילה לשות. שטה, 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 רואה את הגל צונאמי מתקרב, והגאווה עומדת לבד, היא רואה את הצונאמי. אמרה, אם אנחנו נעבור את זה, הוא לא יעבור את זה. מה עשתה אהבה? לקחה, עשתה פרסה, חזרה לאילן, לגאווה. באה לגאווה, אומרת לגאווה, אתה עולה או לא? מה אמר לה? לא, אני לא עולה. אני עומד על שלי, אני. אני אמרתי לך, לא זה לא, אני 30 יום יושן בסלון, אני, מה פתאום? אני אומר לך, אני לא אגע בך, אני לא אגע בך עד שתמותי, אני לא אגע בך. אני בא, אני מבקש רק ברבנות, אני בא, לא. ראתה את זה ככה, אהבה, אמרה, אני חוזרת לים. איך שהיא חזרה לים, מגיע גל צונאמי, ולקח את כולם. המדרש אומר, מפה אתה למד, שמה שהרקת אהבה, זה הגאווה. כל מה שהורג את האהבה, זה הגאווה. רוב הזוגות לא שורדים, רק מסיבה אחת. כי יש שם גאוותנית שרוחה, קרנפית, שלא מוכנה לוותר על הגאווה השרוחה שלה. או יש שם איזה קרנף עם אף שלא מוכן לוותר ולהוריד את האף שלו. ואני אומר לכם, מניסיון חיים ומניסיון של הרבה אנשים שמדברים איתי, מי שיש לה אף בשמיים והאף שלה נוחת לקרקע, ומי שחושבת שהיא ורק היא ומה שהיא והיא ולא יעזור והיא, והוא יעשה מה שהיא, והוא כלום, והיא, עם הגאווה שלה, יכולה לרצוח את האהבה הכי גדולה של הבעל שלה. כי מה שהורג אהבה, זה גאווה. וגאווה מגיעה מחוסר ותרנות. איפך הגאווה הזו ענווה, ענווה שווה ותרן, גאווה שווה לא מוותר. לכן שאתה רואה אדם שקשה לו לוותר, דרך שהוא גאוותן. למה? מה, מישהו יכול לטעות איתי ואני אסלח לו? מה פתאום? גאוותן. יש כאלה נשים, יש כאלה גברים. לכן מי שרוצה לא להיחשל, שיפסיק להיות לא ותרן. כי זוג יכול להצליח בתנאי אחד. שאני מוותר. שאת מוותרת. כי אם לא נוותר, אנחנו נוותר ונחתוך אחד את השני. כי בסוף החיתוכים מגיעים מחוסר ותרנות. המתכון הכי טוב לשלום בית, לכו לכל רב שתשאלו אותו, מה אתה ממליץ לשלום בית? מה אתה מציע לשלום בית? רב שאכפת לו, לא מכיסו ולא מנגיעתו, אלא משלום הבית של מי שעומד מולו, יגיד לך דבר אחד. תעשו תחרות מי מוותר יותר. מי שיעשה תחרות בבית, מי מוותר יותר, ירוויח יותר. וירוויח הכי הרבה. במיוחד את הבית שלו. כי אי אפשר לשרוד בבית. אם אין שלום בית. ומתי מגיע שאין שלום בית? שאין ותרנות בבית. אם רק אחד היה מוותר, זה כבר חצי דרך. ואם שניים מוותרים, יש לנו דרך שלמה. שאלו זוג לפני שלוש-ארבע שנים. כן, אחרי הקורונה, שנה. הייתי, זה נקרא חתונה, משהו 50, איך זה נקרא? חתונת הזהב, משהו, כן. אז תמיד רוצים לדעת איך שרדתם 50, היום אנשים לא שורדים 50 שבועות, או 50 ימים. כן, אז רצו לדעת לכם, שרדו 50 שנה, בואי נה, זה שאלה, זה קושייה גדולה. עוד בדור הזה, אז שאלו אותם, איך שרדתם, הם מגיל 20 ביחד, בני 70, שאלו אותם שאלה, הנכד, שאל אותם שאלה, אני הייתי באירוע הזה, אנשים מסורתיים, מתוקים מדבש, פרסים,
אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול, אז הנכד שאל אותם שאלה, סבא וסבתא, בחיית רבק, הוא אמר, אתה יודע, בכזה הלצה וכזה ראש טוב, בחיית, תגיד לי, סבא, איך שרדת 50 שנה, סבתא באמא שלך, איך שרדתם 50 שנה? אני בן 29-30 אני, וואלה, אני לא שורד 5 שעות, לא, איך שרדתם 50 שנה? אז הסבתא באה להגיד משהו, אז הסבא לקח את המיקרופון, היה שם צחוקים, היה מטורף. אז לקח את המיקרופון, אני אומר לכם את זה, יש לי צמרמורות. הוא לקח את המיקרופון, ואמר, אני אגיד לך איך שרדנו 50 שנה. אני לא ידעתי מה בא להגיד. עכשיו הוא כזה מצחיק, כזה חמוד, כזה שפם של פעם, של האלה. למרות שזה טרנד יום, גם זה חזר לנו צעירים עם שפם בן פורת יוסף. אמרתי, מה הוא בא להגיד, רבנו? מה הוא בא להגיד? אז הוא אמר, תדעו לכם, אתם יודעים את זה. אבל למי שלא יודע, שידע. הוא אומר, בחיים היא לא אמרה לי איפה אני צריך לתקן את עצמי. ואני בחיים לא אמרתי לה איפה היא צריכה לתקן את עצמה. כל הזמן היא אמרה לי, תגיד לי איך אני אתקן את עצמי למענך יותר, ואני אמרתי לה, איך אני יכול לתקן את עצמי למענך יותר. וככה 50 שנה שרדנו. אתה שמעת, ברק? איך הוא היה אומר לה? תגידי לי איפה אני לא בסדר? אני אשתנה. והיא הייתה אומרת לו, תגיד לי מה חסר לך איפה אני לא בסדר? ואני אשתנה. היום איך זה הולך? אני רוצה להגיד לך איפה אתה לא בסדר, שב תשמע. לא, אתה צריך להקשיב לי. לא, אני צריכים לעשות שיחה. אנחנו חייבים לדבר על זה. צריך לסדר את זה. אני רוצה להסביר לך שאתה לא בסדר, איפה אתה לא בסדר, מה אתה לא בסדר, כמה חסר, וכמה חסר לי, וכמה חסר לי ממך. ואז הוא גם מתחיל. עכשיו אני אגיד לך איפה את לא בסדר, וכמה את לא בסדר, ואיפה את לא בסדר, ואת רואה שאנחנו לא בסדר, אין פה שום דבר בסדר. ואז בסדר, מגיעים לרבנות. ושם עושים סדר. הרי את, שתבח שמולד, מתעופפת לי. זה הבדל בין לשרוד ללא לשרוד. מי שלא רוצה לשרוד, שיחפש איפה היא לא בסדר, ואיפה הוא יחפש איפה היא לא בסדר, ויתחפש איפה הוא לא בסדר. אבל מי שרוצה לשרוד, תמיד מחפש, תגידי לי איפה אני לא בסדר, שאני יותר בסדר. והיא תגיד לו, תגיד לי איפה אני לא בסדר, שאני יותר בסדר. זה עושה סדר. מה, זה קיצוני, רבנו, אבל זה משאיר אותך 50 שנה ביחד, יתמבל. זה משאיר אותך לחתונת הזהב. היום אין חתונת נחושת היום. היום זוג, היה נעשו 18-20 שנה, בואי נעשה. מה, החזיקו 20 שנה, יא, בן. היום, מה קרה לך? היום יש להם כרטיסייה עם... עם ניקובים, כל יום מישהו חדש, מישהו אקס, מקס, אקס, עוד אקס, חברת BMW, אקס 6, אקס 7, אקס 8, אקסים, אקסים, שמקסים, אקס פקטור, אקס טרקטור, הכל עם אקסים, אתה אקס אחד גדול, מחוק. אבל ככה שורדים. ככה שורדים, אומרת התורה, מעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. מי פה לא צם בכיפור ירים את היד? כולם צמים בכיפור. אפילו המצלמה לא אוכלת בכיפור, השתבח שם עולד. כולם צמים בכיפור, כולם צמים בכיפור. למה אתם צמים בכיפור? כי מה אתם רוצים שמה? אם מחלו לכם, יחפר לכם הקדוש ברוך הוא כל העוונות. נכון, האהוב שלי אבא? נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, אני מכיר אנשים כמו רבי עקיבא שיש להם כל יום כיפור. כל היום מבטרים, וכל מי שמבטר, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבטר לו ומחפר לו, על הכל. אתה לא צריך כיפור. כשאתה ותרן, הכיפור זה עוד יום. כשאתה ותרן, יש לך כל 5 דקות כיפור. אני ביום הזה יכול לתאר אתכם. באיזה יום? המעביר על מידותיו. מה אני עושה לו? אני מעביר לו, מחסה לו על כל פשעיו.
מה קרה לכם? אני מכיר גבר, אשתו הכינה לו מיום שני את השבת. מיום שני את השבת. מיום שני את השבת. צלת אחד היא שכחה בטעות להכין צלת ביצים. עשה לה באותו יום בבית שקשוקה. איפה הסלט ביצים? מה עם הסלט ביצים? עכשיו הוא כל מה ש... 12 סלטים. הוא כל שני אומר לה, דווקא סלט ביצים אין פה. הרס לה את השבת. זה גבר. סמרטוט. כפוי טובה. כפוי טובה. ככה מתנהגים. אז היא שכחה לדיג את הפלטה לפני השבת. וואו, מה אתה משוגע? אז האוכל קצת קר, נו, אז מה? פעם היה פלטה, היה... מה היה? אנשים בדור הזה מפונקים. אנשים בדור הזה נתן להם פרוסה עם חביתה, מה אומר לך? מה, הכנתם את זה בבית? אם זה היה קנוי, היה לך יותר טוב? אבל מישהו גם מכין... מפונקים הדור הזה. מפונקים, דור של... מפונקים. לא יודע, אני בחיים שלי הגעתי לבתי מלון, דברים... ששילמתי עליהם וחשבתי איזה וואו, הגענו, ראינו שרק התמונות יפות. שום דבר לא יפה. הפרקט, הצבע לא אותו צבע כמו בתמונה. כמו שיש אנשים לא אמיתיים עם פילטרים, ככה עשו פילטר גם לתמונה של המלון. וואלה, והגעתי ואמרתי, נו, בסדר, שתבח שמולד. יש אנשים ישנים באוהל, יש אנשים אין להם איפה לישון. אנחנו עוד הגענו למלון, שתבח שמולד. לא היה שם מגבות. איזה מגב. אמרתי, שתבח שמולד. טוב שבינו מגבת מהבית. שאנשים, לא, אני לא אשאר פה, אני אחנק פה, מה זה המקום הזה, אני לא מאמינה שהגעתי, זה הרס לי את הטיול שלי, אני רוצה עכשיו הביתה, אני נשבע בי, אני רוצה הביתה, בספר תורה, אני, מה יש לך יבא, מה? נכון, זה לא מה שתכנן, נכון, זה לא מה שכלום, נכון. לא, זהו. אני לא מאמינה שהבאת אותי לפח השפעה הזה. זה המקום המפואר שתיארת לי. יקמצי, השם ייקח אותך. מה קרה לך? אז בסדר. את יודעת כמה כאלה יושנים עכשיו בבית האסורים, עצורים, עם 3 סנטים מזרן? ויש לו ג'וקים הולכים ליד המיטה. מה קרה? יודעת כמה עכשיו בבית יש להם פשפשי, פשפשיה, זה מה קרה? אז נסתדר. שאתה גם לא ותרן, אתה גם סובל ממה שלא מושלם לך. אבל שאתה ותרן, גם אם זה לא מושלם לך, אתה נהנה. אתה נהנה. זה מה שאומר השם, שאתה ותרן, אתה משיג את מידת הענווה, אתה משיג את מידת הוותרנות, אתה משיג את המידה שהכל מאיתו יתברך, אז אתה לא סובל מכלום. לא קשה לך עם כלום, כי אתה מעביר על מידותיו. אני מחסה לך כל פשע, אני אמר יותר כפר עליך. הייתי, חייב לספר לכם, זה אולי שישמע קצת, הייתי בשיחה עם הזוג, אז היא אמרה לו, היא אמרה לו, אני עד שהוא לא יעשה 1, 2, 3, אין לו לאן לחזור. ואני אמרתי לה, תקשיבי, אני מכיר את בעלך, הוא לא יעשה 1, 2, 3, בסדר, אז אין לו לאן לחזור. אמרתי לה, תקשיבי, אז הוא לא יחזור. הוא יחזור, היא אמרה לי, הוא יחזור. אמרתי לה, לא, תקשיבי, הוא לא יחזור. הצ'ק יחזור, הוא לא יחזור. אמרה לי, הרב, עם כל הכבוד לך, אני מכירה אותו קצת יותר ממך, הוא יחזור. אמרתי לה, תקשיבי טוב, הוא לא יחזור. אמרה לי, אם תשכנע אותו אולי. אמרתי לה, לא, אני מכיר אותו. הוא לא יעשה 1, 2, 3. נכון, הוא גבר מדהים, הוא לא מושלם. את זה הוא לא יעשה, הוא לא יעשה את זה, תקשיבי לי. וטרי, לא. אני ויתרתי לו 12 שנה.
עכשיו זה רק על פי הכללים שלי. אם הוא לא יעשה 1, 2, 3, אין לו לאן לחזור. יד היום 6 שנים מחפש את החרב. והוא נשוי עם 4 ילדים. והיא מוכנה, שתבינו, הוא התחתן אחרי שנה, וכל שנה הביא ילדים. ועד היום היא אומרת, אני מוכנה שהוא יחזור עם 4 ילדים, בלי תנאים, רק שיחזור. והוא לא יחזור. אתה יודע מה פירק אותם? הקשנות. עם כשעורף, אומר השם. זה לא רק כעם. הקשעורף יגמור אתכם. יש דבר שצריך לדעת להתעקש עליו. כמו אני עכשיו לא יכול לעשות מצווה, קשה לעשות, אבל אני צריך להתעקש ולהיות עקשן לקיים אותה. אבל בדבר שהקדוש ברוך הוא ציווה תוותר, למה אתה מתעקש לא לוותר? למה אתה מתעקש להיות המילה האחרונה? מי שמחפש להיות המילה האחרונה, שידע שהוא גם האחרונה אצל הקדוש ברוך הוא. אל תחפש להיות, תחפש לוותר כדי לחיות. כי הוותרן לא מפסיד. הוותרן, בזה אני מסיים, אומרת הגמרא, ולא מציתי, וותרן, אשר רווח לא היה בידו. אין דבר כזה שוויתרת ולא הרווחת. כשאתה תוותר, אתה תרוויח. אם זה בכסף, אם זה בכלכלי, אם זה בכל דבר. במיוחד בפן הזוגי. גם לגברים, גם לנשים, ואני יודע שהגברים יותר עקשנים. אבל שיש אישה עקשנית, שם אני בטוח שהבית הולך להתפרק. כי גבר עקשן, עוד אפשר, אתה יודע, איכשהו, אבל אישה עקשנית, אימאלה ואבאלה. גבר עקשן אפשר עוד איכשהו, אבל אישה עקשנית. מניסיונכם אני אומר לכם, עדיף גבר עקשן מאישה עקשנית. כי אישה עקשנית 100% תפרק את הבית. גבר עקשן אפשר 100% גם לפרק אותו. אולי יפרק את הבית. אבל אישה מתעקשת, יא בבא זה. אז רבותיי, מי שרוצה להציל את הבית, להציל את עצמו, את הנפש שלו, את החיים שלו, קחו את השיעור הזה בשתי ידיים. שלפחות הנסיעה שלי 2.5 שעות לכאן לא הייתה לחינם. ואני מבקש מכל אחד ואחד, אני מבקש מהלב שלי, בבקשה אחת יש לי לכולכם פה, שהשיעור הזה לא יעבור לכם, יש שלושה סוגים של אנשים ששומעי שיעור, שהשיעור עבר להם מכאן, שהשיעור עבר להם מכאן, והשיעור נשאר להם כאן. אם יעבור לכם מכאן, חבל. אם ייכנס וייצא, אולי לכמה שניות היה בסדר, אבל חבל. שהקשור הזה ייכנס ולא ייצא. מסיבה אחת. כדי שגם אתם תיכנסו למשהו מסוים, ולעולם לא תיצאו ממנו. תמיד תישארו בו. במיוחד זוגיות, במיוחד אישה. גירושים זה לא קל. גירושים זה גיהנום. גירושים זה לא פשוט, גירושים זה מלחמות. גירושים זה רוב הילדים סובלים. נכון שיש פעמים שעדיף לילדים הורים פרודים או גרושים מאשר חיים ביחד וכל היום רבים ומקללים ומאמללים ומצערים ומתסכלים את הילדים. אבל תאמינו לי, אף ילד פה לא היה רוצה אבא ואמא לא ביחד. אז בשביל שנשאר ביחד או נשתדל להיות ביחד, ואני יודע שלא תמיד הכל תלוי בנו או בכם או בי או בך, זה תלוי בשניים, כי לטנגו צריך שניים. לכן אני אומר, ואני אומר לכם, ב-100% בוודאות מלאה, בעובדה עובדתית שלמה, שוותרן אחד לא מספיק. זה טוב, אבל זו חצי עבודה. צריכים שיהיו שניים. וותרנות, זו זכות. וגם חובה לזוגיות. כי בלי וותרנות, אין ביחד. שום דבר בחיים, לא חברים, לא אחים, בטח לא אישה ואיש לחיות ביחד חיים. אם לא יודעים ותר, יוותרו אותנו.
אם עד לכאן יש שאלות, בבקשה. רואי, אהוב שלי. יש שאלות, אהוב שלי? זה מתוק אתה. איזה ילד מתוק אתה. הבחור הכי מתוק אתה. השם ייתן לך כמו הלב שלך. והשם יברך אותך ואת כל בני המשפחה שלך. ואת כל אלה שהזמינו פה את השיעור. ודאגו ותרמו ועשו וסייעו. שהשם יתברך יסייע בידם כל חייהם. ויתן להם שפע ברכה והצלחה. ושכמו שהדברים פה מתוקים, יהיה לכם ככה מתוק בחיים. יהיה לכם שפע גדול. לעולם ועד אמן ואמן. כן, עכשיו, יש לי פה הקדשות, אני אקרא, ואז אני... כן, אני אקרא את הקדשות, ואז... בסדר. שהקדוש ברוך הוא יברך לפרי בטן את יובל הודיה בת לירון, ולרפואה של זהבה בת פנטש, פנטנש, ולהצלחת הגיא בת פנטנש, ולעילו נשמת נחו מיצחק, ולעילו נשמת סתיו פדידה בן רחל, ולעילו נשמת חיים בסון בן סימי, לרפואת חיה הודיה בת תקווה, זיווג הגון ליאיר סיסיו בן פנטנש, ולהחזרת כל החטופים עוד הלילה, אמן. וכל השבועים יחזרו הלילה, אמן. ולעילוי נשמת כל חיילנו, ולהצלחת כל חיילנו, ולהחזרת כל חיילנו לביתם, בריאים בנפשם וגופם, לשלום עוד הלילה להוריהם, אמן. ולהצלחת כל עם ישראל, שבעזרת השם נדע ישועות ונחמות, בשורות טובות, שבעזרת השם נזכה לראות בגאולה השלמה עוד הלילה, במהרה בימינו, אמן ואמן. עוד היה בתורית השוטרת, השם ייתן לה רפואה וחיים. איך היה השיעור? כן? רואי חיים שלי. תודה רוב שלי. הייתה לי פה כמעט שעה, אבל את השעה הכי מתוקה איתכם. אשקלון, היה לי כיף איתכם. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, אני אוהב אתכם. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא, אומר הצה הקדוש, ברוך הוא זכות ישראל. לפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.